שלום וברכה, מסכת חגיגה דף ה', אנחנו מתחילים בשורה העשירית. רבי יוחנן כמעט אלהי קרא בכי. כשהוא הגיע לפסוק הבא ביוב, הוא בכה. שכתוב, ויאמר אדוני אל השטן, אשמת לבך אל עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ, איש תם וישר, ירא אלוהים ושר מרע, ועודנו מחזיק בתומתו, ותסיתני בו לבלו חינם. והפסוק הזה בעצם משקף מצב שבו האדם לא מסוגל להבין את הנהגת השם במציאות. כי זה נראה שכאילו יש פה עבד שרבו מסיתים לו וניסת, כמו שהשטן הביא איסורים על איוב, ומבחינת נקודת המבט האנושית, תקנה יש לו? וממשיכה הגמרא שרבי יוחנן כמעט אלהי קרא באחי. הוא היה בוכה גם בפסוק הבא באיוב שכתוב, הן בקדושיו לא יאמין ושמיים לא זקו בעיניו. ואמר על כך רבי יוחנן, אי בקדושיו לא יאמין במען יאמין. הוא מספר את הגמרא סיפור שממנו הבין רבי יוחנן מה כוונת הפסוק. יום אחד, הווה כאזיל באורחה, יום אחד רבי יוחנן היה הולך בדרך, חזי להוא גברה, הוא רואה אדם אחד, דהווה מנקית טעני, שהוא כותב טענים, שווי כנך דמטו, ושקי לנך דלא מטו. הוא עוזב את הטענים שהגיעו לבשלות, והוא אוסף את הטענים שהם לא הגיעו לבשלות. אמר לי רבי יוחנן לאותו האיש, לאו הני מעלי ענטפי? האם האלה שאתה לא אוסף הם לא יותר טובות? אמר לי, עונה לאותו אדם, הני לאורך באינן להו, אני אוסף אותם כצדה לדרך, הני נטרן והני לא נטרן. אלה שעדיין לא בשלות ישמרו לדרך, אלה שהם בשלות לא ישמרו לדרך. אמר רבי יוחנן לעצמו, היינו דכתיב, זה משמעות הכתוב, הן בקדושיו לא יאמין. הוא מסביר רשי, כמו שאותו אדם לא אסף את הטענים הטובות, כי הוא פחד פן הם ירקבו לו בדרך, גם הבחורים הצדיקים נאחזים למיטה, כי הקדוש ברוך הוא לוקח אותם אליו, פן הם יחטאו בהמשך חייהם. שואלת הגמרא, איני? האומנם ניתן לומר כך? ההוא תלמידה דהווה בשבבותי דרבי אלכסנדרי, היה תלמיד חכם אחד שהיה בשכנותו של רבי אלכסנדרי, ושכיב עד זוטר, והוא נפטר בעודו בחור. ואמר על כך רבי אלכסנדרי, אי ביי היי מרבנן, וחיי. אם התלמיד חכם הצעיר הזה היה הולך בדרך טובים, דהיינו משפר את דרכיו, אז הוא לא היה נפטר, אלא היה חי. ומקשה הגמרא, ואם איתה, אם יש אמת בפירושו של רבי יוחנן, אז דילמה אולי מהן בקדושיו לא יאמין הווה. אולי אותו תלמיד היה צדיק שקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יתקלקל ולכן הוא לקח אותו אליו. ולמה אמר רבי אלכסנדרי שאותו תלמיד דרכיו לא היו טובים? מתרץ את הגמרא, ההוא מבעט ברבותיו הווה. לרבי אלכסנדרי היה היכרות אישית עם אותו אחד שהוא לא היה מהקדושים. וכתוב בקהלת, וטוב לא יהיה לרשע ולא יאריך ימים, כצל אשר איננו ירא מלפני האלוהים. ושנינו על כך במסכת קידושים, מה זה המורה שכתוב איננו ירא מלפני האלוהים? ומשווים את זה למה שכתוב, והדרת פני זקן ויראת מאלוהיך, ששם מדובר על מורה שהוא כבוד חכמים. ומוסיף תוספות גם את המקרה שהגמרה בשבת מספרת, על אחד שמת והייתה אשתו מולכת תפילה בבית המדרש. אמרה, כתיב כי חייך ואורך ימיך, אז בעלי שקרא הרבה ושנה הרבה, למה הוא מת בחצי ימיו? ולא השיבו לדבר. ולכאורה, גם שם הם לא אומרים, כמו שאומר רבי יוחנן פה, שיש כאלה שהקדוש ברוך הוא לוקח אותם אליו בעודם צעירים. וגם שם מסקנת הגמרה, שלאותו תלמיד הייתה בעיה בכבוד חכמים. וממשיכה הגמרה. רבי יוחנן כמעט אלהי קרא בכי. כשהוא הגיע לפסוק הבא במלאכי, זה גרם לו לבכות שכתוב שם, וקרבתי אליכם למשפט, והייתי עד ממהר במחשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר. והרי אנחנו רואים שהשם בעצמו הוא עד ממהר. אז אמר רבי יוחנן, עבד שרבו מקרבו לדונו וממהר להעידו, דהיינו להעיד כנגדו, תקנה יש לו? ועל אותו פסוק אמר רבי יוחנן בן זכאי, אוי לנו ששקל עלינו הכתוב קלות כחמורות, שהפסוק משווה עושקי שכר שכיר כמנאפים ומחשפים. ועל אותו פסוק אמר ריש לקיש, כל המתה דינו של גר כאילו מתה דינו של מעלה, שנאמר בסוף אותו פסוק ומתי גר, וניתן לקרוא את זה ומתי, דהיינו שהוא מתה את השם, אם מתענים ממסורת הקריאה והולכים רק אחרי הכתיב. דרשה אחרונה מהפסוק הזה, אמר רבי חנינא בר פפא, כל העושה דבר ומתחרט בו, מוחלים לו מיד, שנאמר, בהמשך אותו פסוק, ולא יראוני. ניתן לדייק, שאם יראוני, מוחלים להם מיד. ומאיר תוספות, שיש לחלק בין ענייני התשובה, יש אדם ששב בתשובה ומוחלים לו מיד, ויש אדם ששב בתשובה ואכן מוחלים לו, אבל זה לא מחילה גמורה, אלא עדיין יש עונש, שרק על ידי האיסורים יתקפו לו עוונותיו. וחוזרת הגמרא לפסוקים שגרמו לבכי. רבי יוחנן כמעט אלהי קרא בכי, שכך כתוב בקהלת, כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. דהיינו שאף על הדברים הנעלמים מהאדם שהוא עשה אותם בשוגג, הקדוש ברוך הוא ישפוט את האדם.
ודרש על כך רבי יוחנן, עבד שרבו שוקל לו שגגות כסדונות, תקנה יש לו? וממשיכה הגמרא ושואלת, מהי על כל נעלם? מה המשמעות של המילים על כל נעלם בפסוק? אמר רב, זה ההורג קינה בפני חברו ונמאס בה החבר. ושמואל אמר, זה הרק, דהיינו שהוא יורק רוק בפני חברו ונמאס. דהיינו שגם מי שעושה דבר שמגעיל את הסביבה, הקדוש ברוך הוא ידון אותו על כך. וממשיכה הגמרא ושואלת, מהי עם טוב ועם רע? שמופיע בהמשך הפסוק, אמרי דבי הרבי ינאי, אמרו בבית המדרש של רבי ינאי, זה הנותן צדקה לעני, אבל בפרסיה. כי דרבי ינאי חזיה להוא גברא, זה בדיוק כמו שרבי ינאי ראה את אותו אדם, דקיה יבזוזה לעני בפרסיה, שהוא נתן צדקה לעני בציבור, אמר לי, רבי ינאי לאותו אדם, מוטב דלא יאהבת לי, היה עדיף שלא נתת לו, מהשתה דיאהבת לי וכספתי. מעכשיו שנתת לו וביישת אותו בכך. דבי רב שילה אמרי, בבית המדרש של רב שילה היו מסבירים שמשמעות הפסוק עם טוב ועם רע זה הנותן צדקה לאישה בסתר, שאומנם הוא לא מבייש אותה, אבל דקה מייטי לה על ידי חשדה. הוא גורם שאנשים יחשדו בה על מעשים לא צנועים. פירוש נוסף, רבה אמר, זה המשגר לאשתו בשר שאינו מחותך בערבי שבתות. הוא מסביר רשי שהבשר אינו מנוכר מן החלב ומן הגידים האסורים, ובערבי שבתות ממהרים לעשות צורכי שבת, ולכן הם לא שמים אל ליבם אם הוא מנוכר או לא, ואז הם מגיעים לידי מכשול. מקשה הגמרא, והרב בעצמו משגר, שהוא היה שולח לאשתו בשר שלא מנוכר בערב שבת. מתרצת הגמרא, שאני בת רב חיסדה, שונה אשתו של רבה שהיא הייתה ביתו של רב חיסדה, דקימלי בגבה דבקיעה, שרבה ידע שהיא בקיעה בדבר והיא לא תיקשל בו. וממשיכה הגמרא, רבי יוחנן כמעט אליה יקרא באחי. כשהוא הגיע לפסוק הבא בספר דברים, הוא בכה, שכתוב, והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות. ותמה על כך רבי יוחנן, עבד שרבו ממציא לו, מהלשון תמצאנה, רעות וצרות, האם תקנה יש לו? שואלת הגמרא, מהי הכוונה רעות וצרות? עונה על כך, אמר רב, רעות שנעשות צרות זו לזו. ודוגמה לדבר, כגון זיבורה ואקרבה. הוא מסביר רש"י שהמילה צרות מתייחסת לשתי נשים שנשואות לאותו אדם, כמו שכתוב שפנינה שהייתה נשואה לאלקנה בעלה של חנה וכי עשתה צרתה, שהיחסים ביניהם לא היו משהו. והדוגמה לדבר היא לפי מה שאומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, שהתרופה לעקיצת הקרב זה מים חמים, והתרופה לעקיצת זיבורה דהיינו דבור זה מים קרים, ואם אתה מחליף את הטיפול זה מצב מסוכן לחולה. כך שבמצב שאדם נעקץ גם על ידי דבור וגם על ידי הקרב, הרי הרעות הללו נעשות צרו זו לזו. כן, לבן אדם תקנה, לא במים קרים, כי זה קשה להקיצת העקרב, ולא במים חמים, כי זה קשה להקיצת הדבור. ודוקטור משה רענן לפורטל הדף היומי מסביר, דבר ראשון חייבים לזכור שהעיקרון המוזכר בגמרא מבוסס על תצפיות רפואיות של רופא הזמנים ההם, והייתה גם פרקטיקה מקובלת באזורים מוכי עקרבים וצרעות, כך שלא ראוי לזלזל בדבר. כשמדובר בהרס קטלני של עקרב, בהיעדר בתי חולים ומרפאות עם נוגדן להרס, ייתכן שחימום מיידי של מקום העקיצה במים מותחים עד כדי פירוק חלבון ההרס הקטלני יקטין את התמותה. כדאי כמובן לברר מה מידת החום הפוגע בחלבון ההרס העקרב. לעומת זאת, מנגנון הסיכון בהרס צרעות הוא עקב הפעלה חדה של מערכת החיסון. קירור המקום מקטין את התגובה החיסונית, בעוד שחימומה הוא מגדיל משמעותית תגובה זו. ובחזרה לשאלה מה משמעות סוף הפסוק בקוהלת אם טוב ואם רע, ושמואל אמר על כך, זה הממציא לו מעות לעני בשעת דוחקו. ולא קודם שעת הדחק, שאז הוא יכול היה לבקש את המזונות שלו ולקנותם בשעה שהם זולים יותר. וכך גם אמר רבה, היינו דאמרי אינשי, זה פתגם שאנשים רגילים להגיד, זוזה לעללה לא שכיחה, לתליטה שכיח. לא מצוי שיש לעני זוז כדי לקנות תבועה בשעה שהיא זולה. אבל לקנות מזון לתליטה, דהיינו בשעת הדחק ששמים את המזון בסל, במצב כזה אנשים נותנים לעני את הזוז. מביאה הגמרא פסוק נוסף מאותה פרשה, כתוב וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתים והסתרתי פניי מהם והיה לאכול. ועל כך אמר רב ברדל הבר תביומי, אמר רב, כל שאינו בהסתר פנים אינו מהם. דהיינו, אדם שלא נפגע מהכללה של הגלות של והסתרתי פניי מהם, מה שנקרא הסתר פנים, הוא כנראה לא מהם, לא מזרע ישראל. וכל שאינו בכללה שמופיעה בסוף הפסוק והיה לאכול, כלומר שהגויים ייקחו לו את הרכוש, הפכנו דף. כנראה שהוא אינו מהם, דהיינו שהוא לא מזרע ישראל, שהרי משמעות הכתוב והסתרתי פניי מהם שהאדם צועק מצרות הבאות עליו ואינו נענה שלא יבואו הצרות. ועל המאמרה הזאת אמרו לרבנן לרבה, מר לא בהסתר פנים איתי ולא בבעיה לאכול איתי. איך יכול להיות שאנחנו נמצאים בגלות ואתה נמצא במצב כל תך טוב? אין עליך לא את הגזרה של הסתר פנים ולא את הגזרה של בעיה לאכול.
אמר להו, עונה להם רבה, מי ידעיתו כמה משדרנה בצנעה בי שבור מלכה? למה אתם נכנסים לי לארנק? האם אתם יודעים כמה כסף אני משדר, שולח בצנעה לבי שבור המלך הגוי? הוא מספר את הגמרא, אפילו הכי יהבו בי רבנן עיניו, חכמים נתנו בו את עיניהם, שלמרות הכסף שהוא שלח, הוא עדיין היה עשיר. הדהכי, בתוך כך, שדור דבי שבור מלכה וגרבו. שלחו מבי שבור מלכה וגבו מרבה הרבה כסף. אמר על כך רבה, היינו דתניה, זה מה ששנינו בברייתא, אמר רבן שמעון בן גמליאל, כל מקום שנתנו חכמים עיניהם, או מיטה או עוני. ונשאלת השאלה, איך חכמים עשו עין הרע לרבה? עונה על כך הבן איש חי בספרו בן יהוידע, שאין הכוונה שהיה ברבנן קווים של עין הרע כדרך בני אדם שמטילים עין הרע. אלא מכוח דיבורם של החכמים, כנגד מה שרב אמר, שבגלות יש צרות, לכן הם שאלו את שאלתם. אבל מכוח הדיבור הזה נתקנו הקליפות והחיצוינים והם הטילו עין הרע. אך מחמת שהטלת עין הרע באה מכוח הדברים שדיברו חכמים לרבה, לכך מייחסת הגמרא את הטלת העין הרע לחכמים. ודורשת הגמרא את הפסוק הבא בפרשה נקרא בפנים, ואנוכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. ועל כך אמר רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שהסתרתי פני מהם, בחלום אדבר בו. הוא מסביר רש"י שרבא דייק מזה שכתוב ביום ההוא, דווקא ביום ולא בלילה. שבלילה מראים לו חלום כדי שיתפלל על הדבר. ובאותו אופן רב יוסף אמר, ידו נטויה עלינו שנאמר, פסוק בישעיהו נקרא בפנים, ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך, למטוש שמיים ולסוד ארץ ולמור לציון עמי אתה. ומזה שכתוב ובצל ידי כיסיתיך, זה אומר שידו של הקדוש ברוך הוא נטויה להגן על עם ישראל גם בגלות. ובאותו עניין מביאה הגמרא סיפור, רבי יהושע בן חנניה, הווקאי בקיסר. היה עומד אצל הקיסר, אך וילה, ההוא אפיקורסה, היה שם איזה אפיקורס שזה אדם שאינו מאמין לדברי חז"ל, למשל הצדוקים, והוא הכווה לו בידו על ידי סימן ורמז לו, עמא דהדרין ומרא לאפי מיני. אתה רבי יהושע שייך לעם שהקדוש ברוך הוא החזיר את אפיו ממנו, דהיינו נטש אותו. אך וילי, הכווה לו חזרה בידו רבי יהושע לאותו אפיקורס, ידו נטויה עלינו. הקיסר רואה את הפנטומימה הזאת, אמר לקיסר לרבי יהושע, מה יאך וילך, מה הוא רמז לך בידו? עונה לו רבי יהושע, שהוא אמר לו, עמא דהדרין ומרא לאפי מיני, שאני שייך לעם שהקדוש ברוך הוא נטש אותו. ואנה מכווין עלי, ואני החזרתי לו רמז, ידו נטויה עלינו. וכמו ששאלו את רבי יהושע, אמרו לי להוא מינה, שואלים את אותו אפיקורס, מה יחווית לי, מה אתה סימנת לו? והוא עונה, אמא דהדרינו מרא לאפי מיני. וממשיכים ושואלים אותו, ומה יחווי לך, ומה הוא רמז לך חזרה? אבל את זה לא ידענה, הוא לא ידע להגיד. אמרו, גברא דלא ידע מי מחווי לי במחוג, יחווי קמי מלכה? אדם שלא מבין בשפת הרמיזות, מעיז לעשות רמיזות לפני המלך, זה חוצפה. אפקוהו וקטלוהו, הוציאו אותו והרגו אותו. הוא מספר את הגמרא, כי כניחא נפשי, כשגסס לרבי יהושע בן חנניה, אמרו לרבנן, מי תאווה אלן מהאפיקורסים? עד עכשיו אתה היית בוויכוחים עם האפיקורסים, עכשיו כשתמות, מי יסתדר איתם? אמר להם רבי יהושע בן חנניה, את לשון הפסוק מירמיהו נקרא בפנים, לאדום כה אמר אדוני צבאות, האין עוד חוכמה בתימן? עבדה עצה מבנים, נשרחה חוכמתם. שאל השאלה, האין עוד חוכמה בתימן שזה אצל הגויים? התשובה, עבדה עצה מבנים, הכוונה מישראל. שכיוון שעבדה עצה מבנים, נשרחה חוכמתן של אומות העולם. והיא בית אימה, ואם תרצה תאמר תשובה אחרת, מהכה. מהפסוק שאומר יעקב לאסב, ויומר נישא ונלך ואלך לנגדך. ומשמעות המילה לנגדך, הכוונה בשווה אליך. שבוויכוחים בין זרעו של יעקב לזרעו של אסב, לא תהיה חוכמתן של בני אסב גדולה מחוכמתם של בני יעקב. הוא מספר את הגמרא שרבי אילה, הווסליק בדרגה, דבי רבא בר שילה, היה עולה במדרגות לביתו של רבא בר שילה. שעמי לינוקה דאה וקקרי, הוא שומע תינוק שקורא את הפסוק מספר עמוס, נקרא בפנים, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, ומגיד לאדם מה שיחו, עושה שחר עייפה ודורך על במותי ארץ, אדוני אלוהי צבאות שמו. ואמר על כך רבי אילה, עבד שרבו מגיד לו מה שיחו, תקנה יש לו? ושואלת הגמרא, מהי הכוונה מה שיחו? עונה על כך אמר רב, אפילו שיחה יתרה שבין איש לאשתו מגידים לו לאדם בשעת מיטה. הוא מסביר רש"י ששיחה יתרה זה דברי שחוק שלפני תשמיש. ושואלת על כך הגמרא, איני? האומנם הדברים הללו הם דברים שאדם נהנש עליהם? והרי רב כהנא הווה גני תותי פור ידי רב,
שכב מתחת למיטתו של רב, ושמי, והוא שמע אותו, דסח וצחק ועשה צרכיו. שהוא דיבר עם אשתו וצחק איתה, ורק אחר כך שימשו. אמר רב כהנא מתחת למיטה, דמי פומי דרב כמאן דלא טעים לתבשילה. דומה הפה של רב כאילו הוא לא טעם תבשיל והוא רעב לאכול, כלומר הוא מתאבל לתשמיש. שומע אותו רב, אמר לי, כהנא, פוק, צא מפה, לאו אורח הרא. אפילו אם אתה רוצה ללמוד מה הלכה בענייני תשמיש, זה לא דרך ארץ להתחבא מתחת למיטה. ומהסיפור הזה אנחנו רואים שרב סך שיחה יתרה. ואיך זה מסתדר עם מה שאמר רב בעצמו, ששיחה יתרה שבין איש ואשתו מגידים לו לאדם בשעת מיטה. מתרצת הגמרא, לא קשיא. כאן דה צריך לריצויה, הדה לא צריך לריצויה. אסור לאדם להיות עם אשתו אם היא בכעס עליו, ולכן הוא היה צריך לרצות אותה. מה שאין כן במקום שהיא בשמחה והיא לא בכעס עליו, היה בדבר משום שיחה יתרה. ועל הפסוק בירמיה, ואם לא תשמעו במסתרים תבכי נפשי מפני גבה, אמר רב שמואל בר איניה משמד הרב, מקום יש לו לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו. שאם לא כן, אז הפסוק היה צריך לומר, בסתר תבכי נפשי. אלא אומר רב שהמילה מסתרים היא שם של מקום. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה מפני גבה? עונה על כך, אמר רב שמואל בר יצחק, מפני גאוותם של ישראל שניטלה מהם וניתנה לעובדי כוכבים. ורבי שמואל בר נחמני אמר, שזה מפני גאוותה של מלכות שמיים. מקשה הגמרא, ומי איקה בחייה כמי הקדוש ברוך הוא? האם יש בכי לפני השם? והאמר רב פאפה, אין עצבות לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. מתרצת הגמרא, לא קשיא, הא בבתי גבי, הא בבתי ברי. בחדרים החיצוניים אכן עוז וחדווה, אבל בחדרים הפנימיים זה מה שנקרא, במסתרים, שם תבכה נפשי. מקשה הגמרא, ובבתי ברי לא בוכה השם? והכתיב, פסוק בישעיהו, ויקרא אדוני אלוהים צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד ולקורחה ולחגור שק. ומהלשון שנקט הפסוק ויקרא, משמע שמדובר על בכי שמתבצע בפרסיה. מתרצת הגמרא שאני חורבן בית המקדש, דאפילו מלאכי שלום בכו, שנאמר, פסוק בישעיהו, הן אראלם. צעקו חוצה, מלאכי שלום, מה רבקיון. מביאה הגמרא את המשך הפסוק בירמיה, ודמו תדמה ותרד עיני דמעה כי נשבע עדר השם. ושלוש פעמים מוזכרת המילה דמעה, ודמועה, תדמעה, ושוב דמעה. ועל כך אמר רבי אלעזר, שלוש דמעות הללו למה? אחת על מקדש ראשון, ואחת על מקדש שני, ואחת על ישראל שגלו ממקומן. ובסוגריים נאמר, כי יש כאן רמז שאין חורבן שלישי, סגור סוגריים. והיא כדי אמרה, ויש אומרים שהדמעה השלישית היא אחת על ביטול תורה. ושואלת הגמרא, ביש למען נוח לי להבין למען דאמר שהדימה השלישית היא על ישראל שגלו, היינו דכתיב, אז זה משמעות הכתוב כי נשבע עדר השם. אלא למען דאמר שהדימה השלישית היא על ביטול תורה, מאי איך הוא יסביר את כי נשבע עדר השם? עונה הגמרא שכיוון שגלו ישראל ממקומן אין לך ביטול תורה גדול מזה. וניתן להבין את משמעות הדבר אם נשווה אותו לגמרא בברכות דף ח עמוד א' שאומרת שמיום שחרב בית המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ארבע עמות של הלכה בלבד. כי כשחרב בית המקדש ועם ישראל יצא לגלות, התורה הלכה והצטמצמה בתיאוריה, בהלכה בלבד. ולא סתם כינו המוסלמים את היהודים אנשי הספר. כי כשעם ישראל לא נמצא בארצו ואין בית מקדש, הרי הרבה מההלכות הן הלכות תיאורטיות ולא הלכות למעשה. וממשיכה הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם בכל יום. הראשון, על שאפשר לעסוק בתורה ואינו עוסק. השני, ועל שאי אפשר לעסוק בתורה ועוסק. ויש שמפרשים את זה על הצער שיש לו כי הוא לא מוכשר לעסוק ובכל זאת הוא מתאמץ. ויש שמפרשים שזה אדם שעדיף שלא יעסוק בתורה בגלל קלקול המידות שלו ובכל זאת הוא עוסק בה. והשלישי שעליו בוכה הקדוש ברוך הוא ועל פרנס המתגאה על הציבור. הוא מספר את הגמרא, רבי, הווה נקיץ ספר קינות וקקרי בגבי, והיה קורא בו. כמעט עליי פסוקה, כשהוא מגיע לפסוק, השליך משמיים ארץ, נפל ספר הקינות מנידי. אמר רבי, שהפסוק שמדבר על השלכת התפארת של ישראל משמיים לארץ, זה מאיגר רם לבירה עמיקתא, מגג גבוה לבור עמוק. הוא מביא הגמרא סיפור שקשור למה שאמרנו, ייראה ייראה. רבי ורבחיה, הבו שקלי ואזלי באורחה, היו הולכים בדרך. כמעטו לאו מטה, שהם מגיעים לעיר אחת, אמרי, הם שואלים את אנשי העיר, אי קצור ומרבנן האחה? האם יש פה תלמיד חכם? נזל ונקבל הפי. שנלך ונקבל את פניו. אמרי, עונים להם אנשי העיר, אי קצור ומרבנן האחה? יש פה תלמיד חכם, ומאור עיניים הוא. שזה לשון סגי נאור שאומרת שהוא עיוור. אמר לרבחיה לרבי, טבעת, שבעתה פה,
כי לא תזלזל בנשיאותך. שהרי רבי היה הנשיא, ולא ראוי שהוא ילך לקבל פניו של תלמיד חכם באותה עיר. איזיל אנה ואקבל הפי. אלא אומר הבחיה, אני אלך ואני אקבל את פניו. תק פי. תקף אותו במשמעות שלא הסכים רבי לדבר, ואזל בעדי והלך איתו ביחד. כאב ומפטר אמיני, כשהם נפרדים מאותו תלמיד חכם, אמר לו אותו תלמיד חכם, אתם הקבלתם פנים הנראים ואינם רואים, שהרי הוא היה עיוור, תזכו להקביל פנים הרואים ואינם נראים. דהיינו, תזכו להקביל פני שכינה. אמר לי רבי לרבחיה, איכו השתה מנעתן מאי בירכתה, אילו עכשיו לא הייתי בא איתך, הרי זה היה מונע אותי מהברכה הזאת. אמרו לי, אז הם שואלים, את אותו תלמיד חכם עיוור, ממן שמיע לך? ממי שמעת את הברכה הזאת? והוא עונה להם, מפירקי דרבי יעקב שמיע לי. והוא מספר להם, דרבי יעקב איש כפר חיטאיה, הווה מקביל לפי דרבי כל יומה. הוא הקפיד כל יום לקבל את פני רבו. כי קש, כאשר הוא הזכין, אמר להרב שלו, לא נצטער מר, אל תצטער, דלא יחיל מר, כי אתה אנוס, אתה לא יכול להקביל את פניי. אמר לי, רבי יעקב לרב שלו, מי זותר מי דכתיב בו ברבנן? האם קל בעיניך מה שכתוב בחכמים? פסוק בתהילים, ויחי עוד לנצח, לא יראה השחת, כי יראה חכמים ימותו. וכך הוא דרש את הפסוק. ומה רואה חכמים במיטתן יחיה, אז מי שרואה אותם בחייהם על אחת כמה וכמה. ומביא הגמרא סיפור נוסף. רבידי, אבו עד רבי יעקב ברעידי, הווה רגיל, דהווה אז התלת הירחי באורחה, וחד ימה בבי רב. הוא היה רגיל ללכת 3 חודשים בדרך, ויום אחד להיות בבית המדרש. ואבו קרא לרבנן, וחכמים כינו אותו, בר בי רב דחד יומה. תלמיד בבית המדרש ליום אחד. וכשהוא שמע את הכינוי הזה, חלש דעתי, חלשה דעתו, קרי הנפשי, קרא על עצמו את הפסוק מאיוב, שחוק לרעהו אהיה. אמר לו רבי יוחנן, בבטות המנח, בבקשה ממך, לא תעניש להו רבנן, אל תקפיד על החכמים של בית המדרש, וזה יגרום להם לעונש. ואז נפק רבי יוחנן לבי מדרשה ודרש, הוא יצא לבית המדרש ודרש על הפסוק הבא, בספר ישעיהו נקרא בפנים, ואותי יום יום ידרושון, ודע הדרכה יחפצון. ומה המשמעות של יום יום ידרושון? וכי ביום דורשים אותו ובלילה אין דורשים אותו? אלא דרש רבי יוחנן לומר לך, כל העוסק בתורה אפילו יום אחד בשנה, שזה המקסימום שהוא יכול, מעלה עליו הכתוב, כאילו עסק כל השנה כולה. ולחלופין, וכן במידת פורנות, דכתיב, בעונש על חטא המרגלים, נקרא בפנים, במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. וכי 40 שנה חטאו, ולא 40 יום חטאו. אלא לומר לך, שכל העובר עבירה אפילו יום אחד בשנה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עבר כל השנה כולה. וכמו שכאן כתוב יום לשנה, יום לשנה, כך גם בישעיהו שכתוב יום יום מדרושון, שהמשמעות של יום היא שנה, ולכן דרש רבי יוחנן שכל העוסק בתורה אפילו יום אחד בשנה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה כל השנה כולה. עד לכאן דף ה'.